מה עושים כשהצ'ונט התקלקל בשבש שבע ברוכס וגם אין עירוב? העירוב נקרע. הגמור שלנו, עירוב מדף פ"ט, אומרת, שורי לטלטול לדרך כותל. בחשוקי חמד, הוא מפלפל באיזה מייסה שעשו שבש שבע ברוכס, בת יחידה, אמא טרחה על כל השבת, טרחה גם להכין צ'ונט מיוחד במינו אלא שבבוקר התגלה שהצ'ונט, לא עלינו, לא עליכם, התקלקל. אמר שם אחד מהמשתתפים, אה, הולך להיות שונטי, מאה טעמים. שאלו אותו, מה הפשט? הוא אמר, נלך פה לאנשים שגרים, וכל אחד ישים קצת בסיר, ובעזרת השם, ככה יהיה את הטעמים של כולם. אלא אם מותר לעשות את זה, אסור לעשות. לא היה טילטול, לא היה עירוב, סליחה. אז אמר הרב זילברשטיין, שיש פה כמה פתרונות. הוא סיפר שהרב שטיימן היה אומר שאבא שלו בבריסק היה ממונה על העירוב. והוא בערב שבת היה נוסע עם סוס ועגלה לראות שהכל, שהכל שלם, והוא היה רואה שזה לא שלם. הגויים שם היו מתנכלים והיו קוראים את העירוב, ולפעמים היו קוראים את זה גם בשבס. אז היה גוי כבר מיוחד שידע בשבס גם לבדוק את זה ולתקן, אבל מה יעשו האסירים של הצ'ונט היו נמצאים של כולם בבית של האופה. אז הגוי היה מביא להם את זה. אז הוא אומר, גם בענייננו אפשר על ידי גוי. והוא מפלפל בעניין, האם צריך לתת לגוי לאכול קצת שולנץ' שהוא לא צריך לתת לו, <laughs> אם הוא רוצה, הוא לא ירצה. במקום שבות לשבות, לצורך גדול, התירו, ולכן ככה בבריסק היו עושים, וזה גם היתר שפה אפשר לעשות. ועוד דבר הוא אומר, ואם אין גוי במקום שלא נמצא גוי, אז הוא אומר, כי יוציא את זה מרשוס היוכיד לקרמליס, שזה רשוס הרמי, משלי קרמליס, בלי לעצור, וככה יוכלו להביא את זה, ואם יש קוטון, אז עדיף על ידי קוטון, בגלל שעיקר העניין של האוצוי זה היה במחשובה שהוא רוצה להוציא, וקוטון אין לו מחשובה.